אני מתחיל להפציץ בראונד חמישי, שישי ככה. כן, אתה יודע, הוא קלאס. לא פייס דאון. נכון. וואו, באמת חופר בקפוץ הבן זו... מי קפוץ אותו הפה יא קוף, יא בן זונה שתוק. ימינה ניר, ימינה. שמעת אותו ניר, פה קדימה ניר, אתה יכול לעשות את זה פה? מתחתיך ניר, מתחתיך. איי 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 איי. פגעתי בו באלוהים. יואו ניר אתה מלך. צלמו את זה, צריך לעשות מעלים, יש לי חושה. צלם! איזה קלאץ' ביי ניר! איזה שחקן הניר הזה. גלעד, צלם! גלעד יא מלך. צלם. אומייגאד. הלך לפרג מוביל. הייתי בטוח אני 1 על 2, אני לא מאמין.